שם לגורן בכינה. מגלי גבעה מספר 5. אלעד שפע פתח בנגינת קלרינט בשני קטעים. האחד נקרא Hold Long Scene והשני America's a Beautiful. ותודה לאלעד. היום נעסוק הרבה בעניינים הנוגעים לקיבתנו וגופנו, ונתחיל במבצע שעומד להיערך אצלנו בשבוע הבא. איתנו יאיר קרני, תזונאי ממכון וינגייט. יאיר, מה אתה הולך לעשות אצלנו? אנחנו ננסה ביחד עם חברי הקיבוץ לפתח יותר מודעות, הבנה וניסיון להשפיע על הרגלי האכילה בקיבוץ. ממה שאנחנו יודעים ומכירים, בערך כ-50% מהאוכלוסייה מעל גיל 20 היא נמצאת בעודף משקל. ההתפתחויות של העשור, שניים או שלושה האחרונים, אפילו בספירה לאחור או בספירה קדימה, הם כאלה שאנחנו אוכלים יותר באוכל, מוצאים פחות בפעילות גופנית. ואנחנו ננסה להסביר לציבור ולפי קבוצות אוכלוסייה שונות שהתזונה, בריאות וספורט או פעילות גופנית אחד הם. והמשולש הזה למעשה סביבו מסתובב איכות חיינו, והוא כמה נהיה בריאים בתקופות המאוחרות. לא נשכח שכשעוסקים בנושאים תזונתיים, אנחנו נהנים מאוכל כעת, נהנה ממנו בעוד שבוע, אבל כשאיזושהי מחלה מופיעה, שתהיה מחלת הלב או הלחץ דם גבוה, היא מופיעה בחטף. ההתחלה הייתה 30 שנים לפניכם. ולכן כדאי להבין עכשיו מה האכילה לא נכונה, וכעת אנחנו כנראה לא אוכלים נכון, עושה לאנשים בישראל, ואנחנו חושבים שהאוכלוסייה בקיבוץ, ובתוך זה קיבוץ גבעת חיים, לא שונה מזה. אנחנו כנראה אוכלים יותר מדי בקלוריות, שזה מתבטא בעיקר בשומנים מהחי וסוכרים בממתקים. הנערים שלנו והילדים שלנו פחות מדי פעילים ומתגייסים יותר שמנים לצבא, ואוכלים יותר מדי ממתקים. אתה אולי יכול לספר על ניסיון שעשית כחבר קיבוץ העוגן וכאקונום בו, והתוצאות שלו על חברי הקיבוץ, אם היו? אנחנו חושבים שהיו תוצאות. בארבע שנים שהייתי אקונום בקיבוץ העוגן, מלבד הניסיון להשפיע על מנהגי אכילה של אנשים בצורה של הרצאות, ואת זה נעשה פה בקיבוץ לפי קבוצות אוכלוסייה,
גם עשינו תפריט שונה לחברים, ננסה לעשות את זה גם כאן. התפריט הזה התבטא בפחות טיגון ובישול של מוצרי מזון, וניסיון להשפיע על מנהגי האכילה של החבר בבית, משום שהבעיה היא לא רק בחדר אוכל, אנחנו לא משיגים את המזון שלנו רק בחדר אוכל. אוכלים הרבה בבית, אם מהמרקולית, אם מהקולבו, ואם מקניות בחוץ. הסך הכל הוא מה שקובע, ולא רק החדר אוכל. ואת זה צריך להבין. בקיבוץ היה לי חוג לשומרי משקל, שכלל בסביבות 25 גברים ונשים מעל גיל 40, הם הורידו בשלושה חודשי ניסוי כ-11 קילוגרם, רובם המשיכו עם מנהגי אכילה יותר טובים. מהצד השני ניסינו לשכנע אנשים שפעילות גופנית היא לא פחות חשובה להם. ומעניין להגיד שאולי רוב האנשים לא החזיקו עם מנהגי אכילה שונים עד היום, אבל הרבה מאוד אנשים אימצו לעצמם פעילות גופנית שהייתה מותאמת להם, ואת העניין הזה אפשר להתאים לכל אחד, כל אחד יכול לעשות מה שהוא אוהב. העובדה היא שהיום בשדות של קיבוץ העוגן אפשר לפגוש כ-50 אנשים בכל הגילים, מגיל 14 עד גיל 72, שרצים לפחות 4 פעמים בשבוע, או שהולכים, או שמשחקים בחוגים כדורעף, כדורסל או כדורגל. גם הנושא הזה חייב בהדרכה ופעילות נכונה, כי יכול להיות שמשחק כדורגל בשעתיים בסוף שבוע הוא יותר מזיק משל לשחק כדורגל 4 פעמים חצי שעה. תודה יאיר, זה נשמע מאוד מבטיח, ואנחנו ונקווה שזה יעזור לנו אם להיפטר מכמה קילוגרמים, ומכאן לבריכת השחייה שלנו. לפני החורף החלטנו לאפשר לאנשים מבחוץ להשתמש בבריכה שלנו תמורת השלום. נראה מה קורה בבריכה בערב חורפי. קבוצה של מספר חברים, פעמיים בשבוע, מקיבוץ המעפיל. אנחנו כבר שנים קשורים אל הבריכה הזאת בחורף. באים... האווירה. האווירה טובה, יש שתייה קלה. נחמד, באים להעביר שעה. תראה כמה שזה נחמד, תראה, תסתכל כמה שזה נחמד. עוברים שעה, שעה ורבע, הולכים הביתה. כן, אבל כמה פעמים בשבוע אתם באים? אנחנו כמעט, אני כמעט יום יום. שלוש, ארבע פעמים. כולל שבת. וזה לא תלחה ממך? זה הנאה. לא. אני אמציל. כן, אני חושב שאפשר להפוך את הבריכה לענף. אפשר לשלב את החדר כושר, אולי גם סאונה בעתיד. כמה שעות זה פתוח פה? למנויים זה פתוח מ-6:30 עד 2, ומ-8 עד 10 בערב. רוב האנשים הם מחדרה. יש גם מיישובי הסביבה, מושבים, קיבוצים באזור. אבל הרוב 75% בערך מחדרה. והרוב זה מינויים או שבאים לומר? הרוב זה מינויים. אבל שקשה להגיע למי שאין מכונית. איך אתם מגיעות? יש לה מכונית, אז מתי שיש לה זמן, מצטרפת. קראנו בעיתון, אנחנו חדרה, על הבריכה הזאת. ושיש, ואז באנו, ראינו, ומאז אנחנו באים תמיד.
למה אנחנו צריכים את זה? את כל מה שראינו בסרט? אני ראיתי רק חלקית. אני מקווה שיראו דברים יפים. הברכה מוכרת כבר שנים כברכה שממומנת על ידי גורמים זרים, כפי שראינו עכשיו, בעיקר על ידי המינויים. מי שמכיר את הפעילות הספורטיבית שלנו, זכייה בקדומיים, יודע שכיום בלי חורף אין אפשרות לעסוק בספורט הזה, ועל מנת לממן את הפעילות הזאת, אנחנו נעזרים בגורמים האלה, כמו עוד גורמים נוספים שלא יראו פה, אולי תשאלי אנחנו בשאלות הבאות. כמה מינויים באים בשביל לקבל מושג? השנה הייתה לנו תחזית מאוד ורודה, עקב השיפור בתנאים. התחזית הזאת התממשה, ואף יותר מזה, באים כ-250 מינויים ועוד עד נטויה. אז מה דעתך להפוך את הענף הזה, את הבריכה לענף? מה צריך להשקיע? אולי צריך לארגן תחבורה אזורית? איך אפשר לפתח? למרות ששופרו התנאים, יש עוד הרבה הרבה מקום לשיפור נוסף. כמובן, העלות של השקעות כאלה היא גבוהה מאוד, וכמעט שאין לסוף. אבל מאחר שהשנה, לפחות, הברכה נושאת רווחים יפים, השאלה במקומה, ולמעשה כבר בשנים קודמות, בתקופת האוהל, מי שזכר, אני חושב שרובנו זוכרים, כבר היו לנו רווחים, וגם כבר אז היא הייתה למעשה ענף. אני חושב שבאמת כדאי שהמוסדות שלנו יכירו באופן מוחלט, לברכת החורף לפחות, כענף עצמאי עם העלויות שלו, הכנסות, הוצאות, וגם הפעילות שלו, שחבל שאנחנו מדברים על הפעילות של חברי קיבוץ שלנו, שהם גם כן אז אם אנחנו עוסקים בחברי קיבוץ, זה מפריע להם שבאים מינויים? אני חושב שכל צעד מצא לעצמו את המסלול שלו ואת השעות שלו שמונעות כמעט חיכוך בין המינויים שבאים, השכינים, שכיני הקדומיים, ואני חושב שכולם בסך הכל נהנים, הייתי אומר שכמעט מסביב לשעון, ברחצה, שחייה, אימונים וגם צפייה מהצד, וגם כאלה חסרים לנו. טוב, אז מי שעוד לא טעם את טעם הרחצה החורפית, זה מומלץ. תודה לגרשון. ואנחנו חוזרים למטבח. לפני כמה שבועות נערכה בו ביקורת תברואית מטעם המועצה האזורית. נראה בסרט את הממצאים על רקע שמיעת המכתב מן המועצה. בביקורת תברואתית שנערכה במטבח ובחדר אוכל בגבעת חיים על ידי הרופא הווטרינרי של המועצה האזורית נמצאו הרבה ליקויים. צוות הוידאו במשק ערך ביקורת שגרתית אחר הצהריים ואלה התוצאות שנראו מבעד להדשה. תקרת המטבח וקירות המטבח נמצאו עם קורי הקביש, כמו כן, קן ציפורים שנמצא במטבח. בחדרי קירור אין הפרדה בין סוגי המזון המוכן והגולמי. רצפת המטבח נמצאה בלתי נקייה. זבובים נמצאו במטבח. יש לנקוט באמצעים למניעת חדירתם. בחדרי קירור קיימת צפיפות רבה. יש להוסיף מקררים או חדרי קירור. המטבח בלתי אטום מפני חדירת ציפורים ומזיקים למיניהם. בחדר קירור פלוס 5 נמצא מזון מוכן להגשה בלתי מכוסה. קופסאות שימורים מפח נמצאו באריזתם המקורית. יש לרוקנם מיד עם פתיחתם לכלי פלסטיק או נירוסטה. חבילות בשר תחון פג תוקפם נמצאו בחדר קירור מינוס 18. יש להחזירם ליצרן. חדרי קירור נמצאו בלתי נקיים ונראה כי תקופה ארוכה לא נוקו. לאור האמור לעיל, אינכם מתבקשים לתקן את כל הליקויים הנ"ל מיד עם קבלת מכתב זה. ואלה התוצאות שהמצלמה קלטה בסתם יום חול במטבח. לפני שאנחנו פותחים בשיחה עם גלעד, אני מזכירה שיש לנו טלפון באולפן, אפשר להתקשר, לא לעשות חוכמות כמו בפעם הקודמת, והמספר הוא 9509. גלעד, כאקונום, אתה אחראי על מה שנעשה במטבח. ראית את הסרט, מה אתה אומר על זה? אני חושב
אני אראה את הסרט אולי אחר כך. אני מכיר את המצב, לא צריך סרט בשביל זה. אתה בסרט כל יום. המטבח הזה מתפקד בלי שבת במשך תקופה ארוכה. אין אף אחד שיכול לקבל אחריות על קטע של המטבח, כגון הכנות, חדר כלים. אין מישהו שעובד קבוע. אם עובד מישהו רצוף יום שלם, זה, שבוע שלם זה הרבה. כשיהיה צוות, אפשר יהיה להתחיל לדבר על נקיונות. היום, למשל, סגרנו את בתי השימוש, משום שהיחידה שמנקה את בתי השימוש שם זאת עירית, משום שהיא לא יכולה לעשות תור עם אף אחד שלא עובד שם. גילד, מי אחראי מעשית על ניקוי המקררים? אחריות הכללית על המטבח, לפי דעתי, היא על האקונום. על את המקררים אי אפשר לנקות, משום שאין לנו אפשרות להפריד בין המזון. אנחנו צריכים עוד... עוד נפח קירור. הכוונה הייתה לקבל מקפיא חדש ואת המקפיא הישן להכין לחומר גלם, משום שבשיטה הזאת לעולם אף מקרר אי אפשר לנקות אותו או להפשיר אותו או להעביר אותו למקרר אחר. לכן המקררים בצורה כזאת. הם עובדים 24 שעות, 365 בימים בשנה. מי מכניס ומי מוציא את האוכל? זו בעיה. מטבח אנשים נוטשים אותו לפני גמר ארוחת הצהריים, ואז מי שמזדמן, פעם רינה נבון, פעם אני, פעם רענן, מכניסים את האוכל בצורה לא מבוקרת כל כך, וכידוע, אצלנו אוכלים עד שעה 2:30, או בימי שלישי עד שעה 3, והמטבח נשאר כמו שהוא, ואני רוצה לציין שגם מטבח הכלים, את הכלים בשיטה הנוכחית שלנו, לא מנקים מארוחת צהריים עד למחרת ארוחת בוקר. כולל ארוחת ערב של אותו יום. מה אתה מתכוון לעשות בעניין הניקיון במטבח, בחדרי הקירור ובעניין ההפרדה בין המזון הגולמי למזון המוכן? קשה מאוד לעשות בתנאים הנוכחיים. עכשיו, נניח שבתנאים הנוכחיים יכולנו איכשהו להתגבר אילו היה צוות עובדים. אני חושב שללא צוות עובדים קבוע ומסודר במטבח, שהצוות היום זה מוישה לב ותמר קטלן שעובדת, זה שני אנשים פחות או יותר, זאת אומרת הקבועים, לא פחות או יותר, אלה הקבועים, אבל זה לא מספיק. אני חושב שגבעת חיים צריכה להתחיל לחשוב על עובדים שכירים במטבח, ואז אנחנו נוכל לעבוד במקומות שנוח לנו, והבעיה הזאת תיפטר, לא נצטרך לעמוד במאבק יומיומי. אני התייאשתי אחרי תקופה קצרה מאוד ממוסדות העבודה מלקבל אנשים. אז אני חושב שאנחנו צריכים בפתרון אחר ללכת. עם החברים שלנו אין להם עניין בזה. מי שבא להיות במטבח לעבוד חודש או חודשיים, הוא ללא מוטיבציה ואין לו עניין בזה. הוא בא להיפטר מהעונש הזה, ובשעה 12:30 הוא די מבסוט ללכת הביתה, אף על פי שהעבודה היא קצרה מאוד אז. וזה בעצם התשופה שיש למי שעובד במטבח, שעובד מעט שעות. אז אתה מתכוון לזרוק את המפתחות? אני מתכונן, אם לא נקבל את אותם הדברים שדיברנו עליהם, כגון מרקולית ושטח קירור נוסף וצוות קבוע, אני לא זורק מפתחות, חס וחלילה. אגב, אני נכנסתי לאקונומיה לא לעשות תקופה קצרה ולהיפטר מזה, אני חשבתי שזו יכולה להיות בכלל עבודה. חשבתי לחמש שנים, היום אני עושה שנה, היום אני יודע פחות או יותר איך להסתדר, זאת אומרת, עם ספקים ועם מחירי מזון ואיך להרכיב מנה, ועוד אם יבוא עכשיו יאיר, אז זה מאוד מפתה דווקא להמשיך בזה. אבל בתנאים האלה אני לא אוכל להמשיך, ואז אני לא... אני אעביר פשוט את המנדט למישהו שיצליח בתנאים האלה להחזיק את העסק הזה בלי בושה, בכבוד. טוב, גילב, תודה. ומה שבטוח זה שהקיבוץ יצטרך לתת את דעתו על מצב המטבח בזמן הקרוב. ומכאן למגרש אחר. קבוצת הכדורגל שלנו שעברה לאחרונה לליגה האזורית זוכה לניצחונות. נראה משחק מלפני 15 שנים ונשוחח עם עוזי נבון מוותיקי הקבוצה.
רכז הסרט זה גבי פלד. הוא מוותיקי השחקנים, ועל ידו שיחקו כבר הדור הרביעי כבר של השחקנים. זיהיתי שם את נימי דרייפוס, את הלל ארז, איתן דרייפוס. אתה מתגעגע לחזור ולשחק כדורגל? בתיאוריה כן. מה במעשה? מה אתה עושה היום? מעשה היום אני כבר לא יכול לשחק, בלי להתאמן חזק אי אפשר. אז היום ישנה ליגה אזורית שאנחנו משתתפים בה, ואני משמש כמרכיב השחקנים, אפילו לא כמאמן, כי הקבוצה בעצם לא מתאמנת. אני המרכיב, מחליף שחקנים, קובע את הרכב, מוציא את אלה שלא בסדר, אלה שצריכים לשחק, משחקים כולם. אז מי זה שחקנים שמשחקים? שמות? כן, היום הקבוצה שלנו בליגה האזורית מורכבת למעט אחד, כולם מגבעת חיים איחוד. השוערים שלנו, ירון בנגר ויוסי חי, משחקים עוד, בני לנג ותגבורת של אלכס הנפלינג מהמעפיל. בן ברות, רובי ברנע, אלכס קראוס, ערן נבון, יובל נבון, יניב, אופר, ליאור אסליין, דני צ'רמינקה, יוסי ברוך, שכחתי מישהו? אופיר קפרי, איקו, יאיר פלד, זהו. נגד מי אתם משחקים? בליגה האזורית יש 17 קבוצות מכל האזור, כולל גם מנתניה ועד אבן יהודה. והליגה מתנהלת סיבוב אחד, משחקים כל אחד נגד כל אחד, ובסוף השמונה הראשונות עולות לפלייאוף, כמו שזה נקרא, ועושות את הסיבוב נוסף. ומי שצבר הכי הרבה נקודות ונתן הכי הרבה שערים, מנצח. וזה אנחנו? אנחנו כרגע, תיאורטית, במקום הראשון. חסר לנו פשוט משחק. יש לנו 5 ניצחונות והפסד אחד. אנחנו בסדר, אבל מקווים להשתפר. אתה יכול לספר על המשחק נגד המאוחד? כן, כמובן שנכנסנו לליגה האזורית לאחר שנים שאנחנו לא היינו וגבעת חיים מאוחד שיחקו בליגה הזאת, אז הייתה התרגשות לקראת המשחק והוזמנו והיה הרבה קהל. זכר לימים שראיתם בסרט, שיחקנו באותו מגרש, והייתה התרגשות של שני הצדדים, בתקווה קודם כל שהמשחק יעבור בשלום. לאור העבר שהיה פעם אירוע לא נעים. דבר שני, היוקרה של גבעת חיים, מי ינצח? משחק נפתח שהם נתנו שער ראשון והובילו 1-0, ושחקנינו שינסו מותניהם ובסוף המשחק ניצחנו 3-1. מי הבקיע? לנו הבקיעו ליאור אסליין, יובל נבון ועופר סגי. עוזי, אתה יכול לספר על איזה אירוע מעברך שזכור לך ממגרש הכדורגל? היו שני דברים מרכזיים שאפיינו את המשחק שלי. אחד, כובש שערים, ו2, פציעות. אז אני אתן אירוע שקשור לשני הדברים האלה. היה משחק נגד הפועל רעננה, משחק קובע לעלייה לליגה א', שאנחנו היינו צריכים טייקו והם ניצחון. המשחק נפתח ואחרי 10 דקות הם הובילו 2-0 עלינו, ולאחר עוד חצי שעה אנחנו השווינו ל-2-2. משער של מנחם סוליצר, היה אז המאמן שלנו ושלי, כאשר אני הייתי כבר פגוע משבוע קודם במיניסקוס. וכאשר אני נתתי את הגול 2-2 והם ידעו שטייקו לנו מספיק, אז באחת ההתקפות שלהם, הבלם של הקבוצה היריבה נגח בי בראש מאחור, אני איבדתי את הזיכרון, וההתקפה הלכה לצד אחד ואני הלכתי לצד שני, עד שגבי פלד תפס שאני הולך בכיוון ההפוך והוציא אותי. ובערב, אחר כמה שעות ששב לי אליי הזיכרון, סיפרו לי שעלינו לליגה א'. טוב שיפסו אותך, בזמן. הזמן ייפס אותי. טוב, תודה לעוזי. אלכס קראוס, גם הוא בקבוצת הכדורגל, אבל הפעם נדבר איתו על דברים אחרים. אלכס, מה הבאת לנו? שנראה. זה סטרוגנוב, ביף סטרוגנוב. זה מאכל קל מאוד להכנה למישהו שמפתיע אותך, בא אליך פתאום משפחה ואתה קשה לך להכין, אתה מוציא חתיכת סטייק אחד, אתה חותך אותו לפרוסות ויש לך מנה נפלאה, זה מסטייק אחד, תראו איזה כמות. הריח הוא נהדר. וכן, זה גם טעים מאוד. אלכס, אתה לומד עכשיו כבר כמה חודשים בתדמור.
מה למדת שם שאתה יכול ליישם אותו במטבח שלנו? אחרי ששמענו את גלעד. את גלעד או את יאיר? כן. אנחנו לומדים בעיקר מטבח צרפתי או מטבח האירופאי הקלאסי. זה מטבח לדברים מהסגנון הזה, משהו שעובד הרבה על בישול עם רטבים טובים. מהבחינה הזאת זה יכול להוסיף הרבה. מבחינת הניקיון, משהו דברים שקשורים לגילד, אז אני חושב שהוא צודק, עניין של צוות, אנחנו כל בוקר מוצאים את כל הדברים מהמקררים, את כל מי הפרט משאירים עדפים נקיים. בתדמור אתה מתכוון. בתדמור, כן, שם אני מכיר יותר טוב, אצלנו אני מכיר לא כל כך, אני מכיר את הנושא של המקררים כי עבדתי קצת, אבל בפנים במטבח אני לא כל כך מכיר. אנחנו שם מוצאים את כל הדברים מהמקררים, מנקים, מקרצפים את המקררים, זורקים מה שלא צריך ומכניסים לאט לאט את הכל חדש. ויש לכם צוות. יש צוות השם. גדול מאוד שעובד, ויש גם הפרדה, כמו שנאמר, בין אוכל למוכן לאוכל לבני. למדת גם לפרק בשר, נכון? כן. אתה תוכל להכין לנו סטייק פילה בצהריים? טוב, אני בנושא הבשר כבר, זה לא למדתי רק לתדמור, אני כבר מתעסק עם זה הרבה, גם עם נושא הפירוק בשר. שם למדתי יותר את השמות הקלאסיים. לפרק בשר, אני יכול לפרק גם פה. אבל אם אנחנו נקנה, אז פילה לא נוכל לתת פה. לעולם? אין, פילה קודם כל זה מאוד יקר, חוץ מזה לא קיים בארץ כמעט בכלל פילה, לא מייבאים חלק אחורי, החלקים הטובים ביותר שקיימים אצלנו לאכילה, שמהם עושים את הצלי, זה החלקים של הכתף. הם נחשבים בחוץ לארץ לחלקים לא טובים כל כך, חלקים קדמיים הם בכלל לא נחשבים לחלקים איכותיים. בחוץ לארץ משתמשים בחלקים האחוריים, הרוסביף, הפילה, כל החלקים האלה. ואנחנו לא נזכה לזה. לא, אלא אם כן אנחנו נשחוט פה את מה שיש לנו ברפת, ואני מוכן להתחיל עם זה. אתה מוכן להתחיל טוב. יש משהו שמשתלב בעצות ששמענו מיאיר קרני, שאתה מוכן להמליץ עליהם? מיאיר קרני, כן, אני מוכן לקבל את כל נושא התזונה בחלק שלנו, כלומר בחלק של המטבח. אני לא הייתי מציע לכל החברים להתחיל להיכנס להיסטריה של דיאטות. אחד מהמרכיבים החשובים בעיכול הנכון ובתזונה הנכונה זה המצב הנפשי. להיות שמחים, להיות עליזים, לעסוק בספורט כמו שהוא אומר, אבל גם לא להיכנס להיסטריה מזה. אם מתחילים לחשוב כל הזמן על דיאטות, אנחנו נגיע למצב לא טוב, אני חושב, מבחינה גופנית. ומבחינת הבישול, ללא ספק, יש דברים שאפשר להוריד בהם את נושא הקולסטרול, את נושא, למשל, להשתמש בשמנת צמחית, במקום שמנת רגילה, למרות שפה בכלל לא משתמשים בשמנת, אבל שאני אגיע, אני בטוח להשתמש בשמנת. למען הכשרות, כבר התבקשתי על ידי מספר חברים, להשתמש גם מבחינה כשרות בשמנת צמחית. זה קצת מוריד מהאיכות, אבל הרבה יותר בריא. אלכס, חוץ מהשמנת והשמחת האוכל, יש לך תחביב נוסף שקשור ברגליים, הסקי. אתה מוכן לספר לנו קצת על התחביב הזה? שלך ושל חבריך במקום? מבחינתי, אני למדתי הסקי באחת מהנסיעות לחוץ לארץ, הראשונה בעצם, ואז מאז אני, כבר יש לי בעיה, אני לא יכול לנסוע לטייל או משהו, כי תמיד אני חושב שאני מפסיד משהו, בזה שאני שבוע ימים לא יהיה בסקי. אז ברגע שמזדמן לי איזושהי נסיעה, אני רץ לעשות סקי. מבחינת ספורט, זה ספורט נפלא שאפשר לשלב גם כיף, גם יכולים לעשות את זה כולם, כלומר, בחורים, בחורות, צעירים, מבוגרים, כולם יכולים. מבחינת הקיבוץ, אני נורא הייתי רוצה לשלב חוג, יש חוג היום. מי הם באמת השותפים? מי הם השותפים לסקי שלך? איתך? אנחנו התחלנו, הוותיק מכל העמוק פטר, הצטרפה אליו תמר, ו...
עקיבא ואני נחשבים לדור ההמשך, כשאירן גם, אירן דנק בא הרבה פעמים לבקר אותנו בנסיעות. מדי פעם באים כוחות נוספים של כל מיני חבר'ה שבאים לבלות. היום מצטרפים הדור הצעיר של... התחילו כבר יניב אופיר, ירון וולף. יש לכם עזרה מהקיבוץ? לפני שנה התחילה העזרה הראשונה, בזה שקיבלנו סוף סוף את הנסיעה על חשבון הקיבוץ. ומה עם הציוד, הביגוד? זה יקר מאוד. אנחנו, אלה שמשתמשים הרבה, כמוני, פטר, מתמר, לנירה, יש גם כן ציוד מההתחלה, ושאנחנו נוסעים, אנחנו משתדלים לעזור לאלה שנוסעים. הרבה פעמים אנחנו פשוט צריכים לקנות שמה. אני מאוד הייתי רוצה להכניס מימון לשנה הזאת, עם רכז ועדת ספורט חדש שנבחר, אולי אנחנו נתחיל לזוז קצת. להכניס איזושהי תוכנית של השקעות, השקעה ראשונה לגבי השימוש, והשקעה כבר לטווח של שנה-שנתיים ציוד מינימלי ראשון לראשונים. אני חושב, למרות שיש לנו איזושהי התנגדות, כלומר, לא לנו, יש התנגדות במשק, שאני שומע הרבה פעמים, תפסיקו עם זה, בואו לעבוד, תעזבו את השטויות האלה. מאיזה אגף זה מגיע, הדיבורים האלה? מאנשי העבודה והעמל שחושבים שבעזרת הגיוסים, למרות החשיבותם הרבה, זה הדבר שימשוך את צעירי הקיבוץ שמשתחררים היום מהצבא לשילוב בקיבוץ. אני חושב שגם זה שילוב יפה מאוד בין מבוגרים לצעירים שנבוא יחד לגיוס, אבל אם תראו חבר'ה צעירים באים יחד, מין טיול סקי, יחד עם המבוגרים, זה שילוב שגורם לממש הווי חברתי נפלא. תודה, אלכס. ולפני סיום, אני רוצה למסור הודעה מהמזכירות. הפרסום בעיתון קיבוץ על צמצום גדול במספר החברים והמועמדים אצלנו מבוסס על מידע מוטעה. הנתונים הנכונים הם שמספר המועמדים והחברים השנה הוא 507 לעומת 503 בשנה שעברה, כלומר גידול בארבע נפשות, כמעט 1%. זהו, עד כאן, להתראות מחר ב5:30, ערב טוב. כל מחנה